גייז, מה קורה? מעניינים? הרבה זמן לא הייתי כאן לסרטון אשלי חופרת ומתאפרת. היום אני הולכת להתאפר יחד איתכם. יש לי מלא מוצרים שאני גם רוצה לנסות, חדשים של אנסטסיה שהשיקו בארץ וכולי, ושלחו לי כמה מוצרים. ואני הולכת להראות לכם בסרטון הזה גוון חדש. שלושה גוונים חדשים שהשקתי השבוע, אז אני מתרגשת שתראו אחד מהם בסרטון הזה, או אולי אני אראה לכם את כולם. אוקיי, whatever. אתם רואים, אני עוד לא התחלתי את הסרטון וכבר אני חופרת. יאללה, מייקאפ. אוקיי, אז מצאתי מותג מדהים, איכשהו מהזמן הפנוי שלי באינסטגרם, אתם מכירים את זה בטוח. קוראים לזה קארלה קוסמטיקס. קארלה, אני מניחה שזאת היא. יש לה מלא מלא הפקות כאלה, סופר מבריקות, דואוקרומיות כאלה. ויש לה את הפיקס פושן הזה, שזה בעצם הבסיס. זה בסיס כזה דביק ומגניב, וגורם לה הכל כזה להתאפס טוב. תכלס, זה גליצרין, אבל זה עובד נהדר. אני שמה את זה על כל האפף. אני לא הולכת לעשות היום מדריך, אז אם אתם חדשים לערוץ שלי, הסרטונים האלה, זה בגדול... זה בגדול, אני מתוסכלת מזה שג'אנגו כל הזמן נובע. אוקיי, אז מה שהתחלתי להגיד זה שהסרטונים האלה הם לא ממש מדריך איפור. אני לא הולכת להסביר לכם מה אני עושה, אני פשוט רוצה... באמת לשבת ולדבר איתכם תוך כדי שאני מתאפרת. אני מרגישה שהרבה זמן לא עשיתי את זה גם, אז אם אני הולכת לעשות את זה. כן, אל תשאלו אותי על מה אני עושה, אני ארשום לכם פשוט בקופסת המידע את כל המוצרים שהשתמשתי בהם במקרה ויהיו לכם שאלות, כי אני בטוחה שיהיו לכם שאלות. אבל האמת שפשוט ממש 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 רציתי, רגע בוא נראה שאני מצלמת, כן אני מצלמת, תמיד יש לי את הפחד הזה שאני כאילו עושה דברים, ואני לא באמת לחצתי על הרקורד. בגדול, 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 אני ממש ממש רוצה לדבר איתכם, כי יש כל כך הרבה דברים שקורים אצלי ושיושבים לי על הלב והמון המון התלבטויות, ואני מרגישה שאני ממש ממש ניצאת במין צומת כזה, you know? אין לי דרך אחרת להגיד את זה, פשוט המון המון ספקות, המון התלבטויות, ועם מי אני אדבר על זה אם לא אתם. אני בטוחה שרובכם מבינים, עברה עליי שנה מאוד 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 קשה, מן הסתם כאילו קורונה had a lot to do with it. אני בטוחה שיש הרבה שרגישו כמוני בקטע של שזה קצת כזה עצר לנו את הקצב של החיים. אני הרגשתי לפחות שהחיים שלי היו ממש ממש בכיוון טוב, ואז פתאום משהו עם הקורונה כזה עצר את הכל, ומלא פרויקטים שרציתי לעשות הכל נתקע. ואצלי באמת כאילו הרגשתי את זה ממש, במיוחד בגלל שגם עידן המשיך לעבוד. אני חושבת שזה קרה אצל המון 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 משפחות, שאחד מההורים היה חייב להמשיך כאילו במקום העבודה שלו כי המקום היה חיוני, ואחד ההורים היה צריך להיות זה שנשאר בבית עם כל הילדים במהלך השנה. ואצלנו זה קרה ככה, לא בגלל שהוא גבר ואני אישה, למרות שאני חושבת שאם נסתכל על מה שקרה במדינה, כנראה שנראה שרוב הנשים הם אלה שנשארו בבית לעומת הגברים, אבל אצלנו זה לא היה ממקום כזה, זה פשוט בגלל שבאמת העבודה שלי מאפשרת את זה, ועידן אופי העבודה שלו לא מאפשר את זה, הוא חייב להיות שם. הכל כזה תפקד כרגיל אצלו, שזה נהדר וזה טוב, כי כאילו, you know, צריך הכנסה. אבל לי זה היה מאוד מאוד קשה, עם זה שכאילו, הרגשתי שהחיים שלו ממשיכים ושלי לא. היה גם משהו עם השנה הזו שמעבר לזה, זה כאילו קצת הוציא את המוטיבציה, אתם יודעים מה אני מתכוונת? כאילו אם ממש הרגשתי לפני זה שאני בשיא המוטיבציה שלי ועבודה, עבודה, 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 אז שנה כזו פתאום ממש מוחקת מוטיבציה. ואני חושבת שאתם כנראה ראיתם את זה עליי או זיהיתם את זה. לקח לי המון זמן לצאת מזה, גם אחרי שהילדים כזה חזרו למסגרות, חיים עוד לא לגמרי לגמרי חזרו לעצמם, והיה לי ממש קשה לחזור למוטיבציה. עכשיו, היה לי המון המון מוטיבציה לדברים אישיים, זאת אומרת, בלפתח את עצמי, בתזונה ובספורט ובממש כאילו עשיתי המון מדיטציה השנה, והתחלתי כזה להיכנס פנימה ולשאול את עצמי המון שאלות, והתנסות עם פודקאסט, ואתם יודעים, כל הדברים האלה. זה לא שאני מרגישה שהשנה הזאת כאילו שזה היה בזבוז או משהו כזה, ממש לא. פשוט אני מרגישה שלגבי
העשייה שלי והעבודה שלי, זה השאיר אותי עם המון שאלות. ואחד הדברים שהתחלתי לעשות השנה, אתם יודעים את זה, זה התחלתי ללמוד תזונה. וחשבתי שזה מה שאני מחפשת. זאת אומרת, אני מתה על המקום הזה של התזונה, אל תבינו אותי לא נכון, אבל הייתי בטוחה שהלימודי תזונה זה מה שיספק אותי, ושכאילו זהו, מצאתי את ה... כאילו את הקריירה הבאה שלי, או משהו כזה. ואני חייבת להגיד לכם שאני ממש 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 נהנית ממה שאני לומדת, אבל אני לא חושבת שאני הולכת להפוך את זה לקריירה הבאה שלי. אני כן חושבת שזה כן הולך להיות משהו שבהחלט אני אשלב בתכנים שלי, אבל כאילו התשוקה והפשן שאני מרגישה לזה, זה יותר ממקום של חינוך ולחנך, ופחות ממקום של כאילו... עכשיו אני הולכת להיות תזונאית, כאילו אני לא הולכת להיות תזונאית. מי שכאילו איתי כבר הרבה זמן, יודעת שאני בן אדם מאוד אידיאולוגי. יש לי המון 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 דברים שהם כאילו חשובים לי, שאחד מהם זה העולם המדיני. מי שאולי כאילו לא מכיר אותי הרבה זמן, אולי לא יודע את זה, אבל אני אספר לכם, שאני הייתי בלימודים שלי בקנדה, באוניברסיטה, אני בעצם הקמתי שם ארגון להסברה. הייתי מאוד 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 פעילה בזה, ומאוד מאוד מאוד אהבתי את זה. וכשאני בעצם עבדתי במשרד הביטחון, וחשבתי לגבי העתיד שלי וההמשך שלי, אתם יודעים, אני מעולם לא חשבתי שאני אהיה יוטיוברית, או יוצרת תוכן, או בכלל שאני אעסוק בעולם הזה של ביוטי. זה באמת היה, כאילו תמיד זה היה אהבה שלי, אבל זה לא היה משהו שחשבתי שאני אעשה לכל החיים שלי. ואיכשהו זה התחיל, ונורא אהבתי, ונורא נהניתי, אז המשכתי עם זה, אבל תכלס עמוק עמוק בלב, החלום שלי תמיד היה כזה משרד החוץ. תמיד כזה רציתי להיות השגרירה של ישראל באום. וזה באמת היה החלום, ואיכשהו כזה זה נשכח, ולא התעסקתי בזה כל כך. רגשתי שאני מקנה המון המון ערכים דרך הערוץ שלי, שכאילו אמרתי, אוקיי, כאילו כנראה שזאת הדרך שלי לתרום למדינה. אגב, אני משתמשת ב-Huge Brush לאחרונה למייקאפ, וזה באמת פשוט שינה לי את החיים, זה הופך את הכל לכל כך, כל כך, כל כך מהר. הרבה אנשים שואלים אותי מאיפה המברשת, שהם רואים אותי באינסטגרם עם זה, אז אם אתם לא יודעים, זה במותג שלי, AWB מייקאפ. במלחמה, במבצע האחרון, או בסבב האחרון, או איך שלא נקרא לזה, אני ממש מרגישה, נדלק אצלי מחדש התשוקה לעולם הזה של הסברה, של דברים מדיניים, של קידום דברים בארץ, ערכים, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, כי כאילו אני לא רוצה לקרוא לזה פוליטיקה, כי אם יש משהו שאני שונאת בעולם הפוליטיקה, זה כאילו הפוליטיקות עצמן. העניין הזה של ה... קואליציות, ולמי יש את הכוח, איזה תיק אני אקבל, אם אני אצטרף לכם לקואליציה, והמשחקי כוח ואגו, כאילו, זה משהו שבאמת אני, וואו, אני כל כך שונאת בעולם הפוליטיקה, ובגלל זה אני נחרדת מזה שאנשים אומרים לי, כאילו, שאני צריכה להיכנס לפוליטיקה, זה כאילו, זה מפחיד אותי ומפחיד אותי, אבל אני כן מרגישה שיש לי הרבה מה לתרום למדינה, ואני ממש ממש רוצה. התקופה האחרונה שבאמת העליתי את הסרטון שהפך להיות סופר סופר ויראלי, ושהתחלתי להיות קצת יותר ורבלית מבחינת הערכים שלי והאידיאולוגיות שלי, כי תמיד כזה גם יש את הפחד הזה שאת ברשת באמת לפתוח את הפה ולהביע דעה, ובגלל זה אני אף פעם לא אומרת למי אני מצביע, כי זה כאילו מפחיד, אני לא יודעת, וזה עצוב שזה מפחיד, כי זה לא אמור להיות ככה. אבל זה ככה, כשאתה כאילו נחשב איש תרבות או בן אדם כאילו מוכר, אז אתה מפחד להביע דעה פוליטית. בתקופה האחרונה שיצא לי כאילו, שהעליתי את הסרטון וזה, אז קיבלתי כל כך הרבה פידבק חיובי, כאילו כמובן שגם הרבה שלילי, כן? ובואו, הבדתי לא מעט עוקבים, אבל בטוטל כאילו... הצטרפו אליי חדשים יותר ממה שעזבו אותי, אז כל טוב. כן, ברור שיש אנשים שלא הסכימו עם הדעות שלי, וזה בסדר, ואפילו יצא לי גם לענות למישהי, אפילו לא רק למישהי אחת, לכמה אנשים, שאם הם לא מסוגלים להפריד בין הדעות האידיאולוגיות שלי, לבין זה שאני יוצרת תוכן בעולמות של ביוטי ולייפסטייל, אז כאילו זה כבר בעיה שלה, אם היא לא באה לה לעקוב אחריי. יש הרבה אנשים שאני עוקבת אחריהם, ואני לאו דווקא מסכימה עם הדיאלוג,
דעות האידיאולוגיות שלהן, כמו שאני לצורך העניין לא דתייה, ואני יכולה לעקוב אחרי מלא חברות שלי שהן חרדיות כאן בארץ, כי מה אכפת לי למה הן מאמינות, מה אכפת לי, זה כמו שגם בענייני דת, כאילו, שוב, לא אכפת לי, כאילו, מה כל אחד מאמין, זה לא באמת משנה, ואני גם אומרת, אנשים שכאילו אומרים Free Palestine וכאלה, זה לא אומר שהם אנשים רעים, באמת שלא, זה כאילו בדרך כלל פשוט אומר או שהם לא באמת בקיאים לגמרי, או שהם פשוט באו מאיזשהו רקע שזה ברור שהם יהיו לא בצד שלנו, כאילו כמו שזה ברור שאני אהיה בצד שלי, זה ברור שאנשים שהם נולדו לתוך מציאות אחרת יהיו בצד לא כמו שלי. אני לא שופטת אנשים גם אם הם חושבים דברים באמת נורא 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 שונים ממני. בקיצור, מה שרציתי להגיד, והסיבה שהתחלתי את החפירה הזאת, זה בגלל שבאמת התקופה האחרונה גרמה לי לרצות לחזור לזה, לעולם הזה של לייצג את המדינה, לדבר על מה שקורה פה, ואל תבינו אותי לא נכון, יש המון, המון, ומה שקורה במדינה, שאני לא תומכת בזה, ואני לא מסכימה, זאת אומרת, גם במדיניות פנים שלנו, ועיקר במדיניות פנים שלנו, אבל גם הרבה במדיניות חוץ שלנו, יש הרבה הרבה דברים שאני לא מסכימה בהם, ואחד מהם זה על זה שכאילו, באמת ב-15 שנה האחרונים, כאילו אני מרגישה שקצת ויתרנו על תהליך מדיני, ואני חושבת שזה לא נכון, גם עם זה שכרגע באמת אין פרטנר, ואני מודעת לזה, אין פרטנר, אני חושבת שאנחנו בתור האלה שכל הזמן נצטרך להילחם על הזכות שלנו להיות פה, אין מה לעשות, זאת המציאות, אנחנו מעולם לא נוכל פשוט להגיד, אוקיי, עובדה, אנחנו פה, זהו, הכל טוב, תמיד נצטרך להילחם על זה, אנחנו בתור העם היהודי, ובתור מדינה של לעם יהודי, אנחנו יודעים את ההיסטוריה ואנחנו יודעים שאנחנו תמיד נצטרך להילחם על המקום שלנו, אז אני חושבת שגם אסור לנו לוותר על תהליך מדיני, גם אם אנחנו יודעים שכרגע הסיכוי שלו כנראה נמוך, אבל אנחנו צריכים להיות אלה, כי אנחנו אלה שכרגע באמת בעמדה של הכוח, אנחנו החזקים, לטוב ולרע, כן, זה לא תמיד משרת אותנו שאנחנו החזקים, אבל עובדתית כרגע אנחנו באמת עם חזק, עם אנשים חזקים, עם צבא חזק, ודווקא אנחנו מתוך העמדה של הכוח, אנחנו צריכים להיות אלה שנזיז את התהליכים קדימה, אם אנחנו מעוניינים לשלום, ואני מעוניינת לשלום. מעוניינת בשלום, נראה לי אומרים. בקיצור, אז כמו שאמרתי, גם עם זה שיש המון דברים שאני לאו דווקא מסכימה איתם, זה לא אומר שאני לא עומדת מאחורי כל דבר שהמדינה שלי עושה, וזה לא אומר שאני לא אלחם על הזכות של המדינה שלי להיות כאן, להיות קיימת, ועל הערכים המדהימים שיש לנו פה בתוך המדינה, על הצבא המוסרי שלנו, שכל העולם משום מה חושב שהוא לא מוסרי, כאילו מה זה משום מה, אני יכולה להבין למה הם חושבים את זה, אבל זה לא נכון, ובתור מישהי שכן הייתה שם בקצינה, ואני יודעת, אני יודעת כמה הצבא שלנו ערכי, וכמה החיילים שלנו מדהימים, אני חושבת שבאמת זה נורא נורא חזק אצלי, הרצון הזה להגן על המדינה שלי, אם זה ממקום של כאילו להיות בתוך הצבא, כמו שהייתי, או מבחוץ בתור אזרחית שאולי תשתמש עכשיו בכוח שלי, בעוקבים שלי, בעוצמה שלי ברשת לקדם את המדינה, וזה משהו שכאילו זה לא חדש, כן? זה משהו שחשבתי עליו, אם אתם זוכרים היה לי ערוץ באנגלית פעם, קראתי לו Girl Abroad, והמטרה שלי שם זה כאילו רציתי באמת לצבור קהל גדול מהעולמות של אלה של הביוטי וכאלה, אבל בפועל כן לשחיל המון המון דברים שקשורים לישראל, ולסורת את ההסברה דרך הביוטי, ואני יכולה להגיד לכם שעשיתי כמה פעמים, כאילו עשיתי כמה סרטונים כאלה על ישראל וכזה, והם לא כל כך תמיד התקבלו בברכה בעולם, אבל כן, כן עשיתי וכן ניסיתי. אוקיי, אני חופרת, בגלל זה קוראים לסרטונים מה שאני חופרת ומתאפרת, אבל אני רוצה, אני באמת באמת רוצה, ואני מרגישה שמשהו במבצע האחרון הדליק אצלי עוד פעם את המנורה הזאת, את האש, את מה שקורה בלב, שכאילו, אוקיי, I want to do it again. אני החלטתי שאני הולכת לנסות לשלב הרבה יותר דברים חברתיים, מדיניים, אני רוצה להיות יותר פעילה
בחברה, אני רוצה להיות יותר פעילה בחוץ, אני חייבת טיפה לטשטש את מה שקורה כאן, אני אשתמש, אני חושבת שאני אשתמש בקצת מזה. אז הדילמה אצלי, כאילו כרגע זה כמה זמן להקדיש לזה, כמה זמן, כמה זמן מהחיים שלי לתת לזה, כמה זמן מהחיים שלי להמשיך ולשבת פה ולצלם סרטוני איפור, כי אני אגיד לכם את האמת, מבחינת סיפוק, הרמת הסיפוק שהיה לי בתחילת הדרך שהייתי יושבת פה ומצלמת מלא מדריכי איפור, זה לאט לאט יורד אצלי. הסיפוק הכי גדול שאני מקבלת זה באמת שאנשים כותבים לי הודעות או פוגשים אותי ברחוב ואומרים לי כמה הם אוהבים אותי וכמה השפעתי עליהם וכמה תרמתי להם לחיים וכאלה, כאילו הסיפוק הזה עדיין קיים, אבל עצם זה שאני בסוף יושבת פה ורק מצלמת סרטונים, כאילו אני מרגישה שיש לי כל כך הרבה יותר לתת לעולם, שאולי זה נשמע קצת שחצני להגיד, אבל ככה אני מרגישה, אני באמת מרגישה שיש לי יותר מה לתת, ואני רוצה. אז אני מאוד מקווה שאתם תקבלו את זה, כשתתחילו לראות אותי עושה עוד דברים. זה מלחיץ, זה מלחיץ כאילו לצאת לדרך חדשה, ובמיוחד שכאילו, בואו נדבר על זה, כבר 10 שנים אני ידועה בתור זאת שעושה סרטוני איפור ברשת. יש סטיגמות, יש סטיגמות על בנות שברשת, יש סטיגמות על בנות שמתאפרות, יש סטיגמות על בנות שבנו את הקריירה שלהם מתוך ביוטי. אני יודעת שאתם כאילו יודעים שזה שטויות, כי אתם בתור הקהל שלי, תראו אני מתאפרת זוועה, כי אני כאילו מרוכזת במה שאני אומרת. אני יודעת שאתם בתור הקהל שלי, אתם מכירים אותי, אז אתם יודעים שיש בי הרבה יותר מרק איפור, או רק תזונה, או רק אופנה. אנחנו ננסה פה כמה מוצרים של אנסטסיה ששלחו לי. Translucent Loose Powder, בעצם הפודרה בתפסורת שלהם. אף פעם לא ניסיתי. וואו, that is big. פודרה ממש ממש, כאילו היא לבנה לגמרי. אני מקווה שזה לא משאיר כזה לבן. Oh, it's pretty though. אוי, יפה. אוקיי. וואו, צריך ממש מעט. Yeah, I like this powder. וואו, זה באמת אבל הדבר הכי מלכלך ביקום, אבל אחלה פודרה. Powder bronzer, גם של אנסטסיה, וזה בגוון טוני. זה נראה טיפונת אדמדם. בוא נראה, אני משתמשת ב-BBP. by the way, yeah. Shit. הייתי אומרת שזה קצת יותר כמו סומק. מבחינת פיגמנט, אוקיי, וואו, that's pigmenty. אני רוצה להראות לכם, אני לא יודעת אם יצא לי להראות לכם, אבל השקתי קייס מחדש, כאילו אתם מבינים כמה אני גרועה, שאני התעסקתי בכל כך הרבה דברים אחרים, ששכחתי בכלל לקדם מוצרים שלי. השקתי במהלך החודש האחרון קייס חדש, אתם זוכרים שהיה לי קייס לבן, אז הוצאתי קייס בוויגן לדר רוז גולד, עם כפתורים ברוז גולד, ובעצם אפשר לסגור את זה ככה, תכף אני אראה לכם. אבל כן, זה עכשיו למחירה באתר. האמת שזה נורא יפה, פשוט הלחיץ אותי בהתחלה. זה קייס מעולה לנסיעות, אתם שמים את המברשות ככה, הפוך, ואז בעצם סוגרים את זה עם הכפתורים, רגע, כפתורים, וזהו, ואז כאילו המברשות שלכם בפנים, אתם יכולים לשים את זה בתיק, במזדה, שום דבר לא יקרה. אני אוהבת גם לשים את זה ככה פתוח על השולחן שלי, זה נוח, האמת שזה היה ממש יפה. ויש להם גם את הגלו שוגר פלט, של ההיילייטרים, אז אף פעם לא ניסיתי את זה גם, אני יודעת, like what kind of beauty guru are you, Ashley? אם אתם שמתם לב, אני אפילו לא דיברתי על זה, אבל טשטשתי את הקונסילר עם ההיילייטר, זה משהו שאני עושה לאחרונה, זה מושלם. מה נשים? וואו, זה ממש מנצנץ, לא בא לי כזה מנצנץ, נשים את סטארברסט. Oh my god. יו, זה יותר מדי. אני שונאת ההיילייטרים שהם כאילו יותר מדי. Oh my god, that is too much. אני לא אוהבת את זה. אני לא אוהבת... לא. זה יפה, כן, זה טוב, זה פיגמנטי, אבל אני אישית מעדיפה דברים הרבה יותר עדינים. אני ממשיכה גם אנסטסיה. אתם יודעים שאני מתה למוצרי גבות של אנסטסיה, אבל את זה עוד לא ניסיתי. וזה ה-Brow with Skinny Brow Pencil. It's just the brow with. אז אם התחלתי את הסרטון הזה בזה שבגלל הקורונה, כאילו
קצת לא היה לי מוטיבציה. מה שכאילו יצאנו מהמבצע והכל, אני פשוט בשיא המוטיבציה. חזר בי התשוקה והדרייב הזה כאילו לטרוף את העולם ולעשות הכל. אז סבבה שיש תקופות כאלה בחיים שהן למעלה ולמטה, ואני תמיד אומרת, אי אפשר להעריך את התקופות שאנחנו למעלה, אם אין לנו את התקופות שאנחנו למטה. אז אני מעריכה את השנה של הקורונה שככה זיזה אותי קצת וגרם לי כזה לחשוב מחדש מה אני באמת רוצה בחיים ולאיזה כיוון אני באמת רוצה ללכת. אני משלבת פשוט מידיום בראון קצת, ואני יכולה להגיד לכם שיש לי המון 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 פרויקטים שאני רוצה עכשיו לקדם, שחלקם הם יותר כזה במקום המדיני חברתי וכאלה, וחלקם זה כאילו דווקא באמת מהמקום של המותג שלי ושל העשייה הרגילה שלי. אני יכולה להגיד לכם שאני חשבתי כבר על להוציא מוצרי טיפוח. אני חושבת שמשהו כמו לפני 3 שנים כבר התחלתי לחשוב על זה. ואני רצתי בין מעבדה למעבדה למעבדה בלמצוא מקום שיוכל לייצר לי באמת את מה שאני רוצה. ופשוט לא מצאתי. ובגלל שלא מצאתי, הייתי מאוד מאוד מתוסכלת, אמרתי אני לא הולכת לעשות משהו שאני לא שלמה בו, ואני פשוט, אני מוותרת, וויתרתי על המקום הזה של הטיפוח לגמרי, ואני יכולה להגיד לכם שכרגע חזר בי ממש המוטיבציה להמשיך עם זה, אז אני נותנת גז עוד פעם על העניין הזה. יש לי עוד כמה מוצרי איפור שאתם נראה לי כבר הבנתם שעל הקנה, אני יודעת אתם כולם מחכים למאסקרה שלי, I know. יש כאילו מלא בקנה במותג, זה לא שאני מזניחה את המותג אפילו לא לרגע. אני פשוט באמת חייבת, אני מרגישה שאני חייבת להשלים בחיים שלי יותר ממה שעשיתי עד עכשיו. כאילו העשור האחרון היה מעולה, יותר ממעולה, הוא היה מדהים, מטורף, אבל אני מרגישה שכאילו התבגרתי, צריכה לקחת את עצמי צעד אחד קדימה. יש לי כל כך הרבה דברים שאני רוצה להספיק עוד בחיים. אני כל הזמן אומרת, אני בת 35, אבל עדיין שואלת את עצמי את השאלה, מה אני אהיה כשאני אהיה גדולה. מלא זמן לא יצא לי להשתמש בגולס, ומרגיש לי שהיום זה דווקא יכול לעבוד פה, אז אני לוקחת את זה למברשת קטנטנה, ואני אשים את זה על קו הריסים התחתון. יו, זה הצבע הכי כיף שיש בפלטה שלי, ואני מודה, אני לא משתמשת פה מספיק. יאה, כמה זה מוסיף. טוב, בקיצור, הסרטון הזה, אני חושבת, בא להגיד לכם שאני מרגישה שאני יוצאת לדרך חדשה. תקופה חדשה, כאילו אני מרגישה בהתחלה חדשה כרגע. שהיא כאילו מצד אחד ממש כיפית, כאילו התחלות חדשות זה משהו נורא מרגש, ואתה כאילו מתרגש לראות מה יכול לקרות ולאן זה מתפתח, אבל ברגע שבן אדם כביכול כבר הצליח, או כאילו כבר שם משהו עם עצמו, זה גם יכול להיות נורא נורא מלחיץ. כי את אומרת, אני יוצאת להתחלה חדשה, מה יקרה אם אני לא יצליח לשחזר הצלחה במקום החדש הזה. אז זה קצת מלחיץ, אבל אתם מכירים אותי, אני אף פעם לא עשיתי משהו כי זה הלחיץ אותי או כי פחדתי. אני באמת חושבת שככל שמשהו יותר מלחיץ, ויותר קשה ויותר מאתגר, אנחנו פשוט נהנה הרבה יותר מהדרך, ואנחנו נהיה הרבה יותר גאים בעצמנו כשאנחנו נגיע לשם. ואני גם לא מפסיקה עד שאני לא יכולה להגיד לעצמי, אני גאה על עצמי, בעצמי. אוקיי, שפתיים. אז משהו שאני כן מאוד גאה בעצמי עליו, זה 3 הגוונים החדשים שאני משיקה לקיץ. כל כך חיכיתי שהקורונה הזה ייגמר, ושאנחנו נוריד מסכות, והנה סוף סוף זה קרה. ולכבוד זה אני משיקה באמת 3 גוונים היסטריים, קוראים לה קולקציה The Royal Collection, כי זה קרוי על נשים מלכותיות. הגוון הזה זה Grace, Princess Grace של מונקו, Grace Kelly, השחקנית האגדית המהממת. יש לי גם את הסגול המטורף שבטח ראיתם איפשהו כבר באינסטגרם שלי, Elizabeth, שזה כמובן על שם Queen Elizabeth, ויש לנו גם את תיאודורה ש... רגע, חשבתי שיהיה לי פה בשלוף להראות לכם, אבל תיאודורה, שהיא בעצם, היא הייתה קיסרית, והיא קידמה זכויות לנשים ודברים כאלה. אחד זה סגול, אחד זה כזה ברי מהמם, ואחד זה אדום פוקסיה. ושלושה גוונים באמת באמת נועזים, כדי לחזיר לנו את הצבע אחרי שנה כזו, אז אני ממש גאה בהם. תראו.
this color. זה הצעד עם האודם, לעומת הגוונים האחרים שלי מ-switched up, שהם בעצם הרבה מהם נועדו לערבובים, אלה לא, אלה ממש לא, אלה תשימו אותם בעצמם כמו שהם, בגוונים שלהם, חזקים, נועזים, אני מתה עליהם, אני אשים טיפה מהגלוס מעל. מלא אנשים שואלים אותי אם האודמים שלי הם עמידים, אז אני רוצה להגיד את זה פה עוד פעם, כי אני חושבת שכבר אמרתי ואני אגיד שוב. האודמים שלי יחסית לאודמים שהם באמת עם המון מרכיבי לחות, כי המטרה שלי היה לשים, לייצר משהו שנעים על השפתיים וכיף לשים אותו על השפתיים, אז יחסית למשהו שהוא עם מרכיבי לחות הוא מאוד מאוד עמיד, אבל הוא לא עמיד כמו ליקוויד ליפסטיק שמתייבש על השפתיים מתקבע. It's not transfer proof, it's not kiss proof. אם אני אשתה עכשיו מכוס, כן, יראו את הצבע על הכוס שלי. זה אודם, זה אודם, זה לא ליקוד ליפסטיק, ולכן הוא לא עמיד כמו ליקוד ליפסטיק, אבל יחסית לאודם שהוא עם מרכיבי לחות, הוא כן עמיד ליום שלם, וכמובן שככל שהגוון הוא יותר נועז, אז יותר עמיד משל נודים, לצורך העניין. אני אגיד לכם משהו, חסר לי קצת טיפה ורדרדות בלחיים שישלים לי את הלוק. בא לי לנסות להשתמש קצת באודם. Let's give it a try and see if it works. לא בטוח, אבל ננסה, אני לוקחת ממש מעט. Yes. Oh, I love it. זה גם נותן כזה glow. Yes. Do we like? I think we like. 2 hours later. One eternity later. Yes. אם כבר. לא לצחוק. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Yes. I'm done. That is good. אז תודה רבה שהייתם הפסיכולוגים שלי היום, כמו תמיד, אתם כבר כמעט 10 שנים הפסיכולוגים שלי, תודה רבה, חסקתם לי המון כסף. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, וכמובן שאת האודמים שלי ואת כל המוצרים של המותג שלי אפשר להשיג באתר שלי, awbmakeup.co.il, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. זהו, love you guys, bye you.